אז גיאומטריה מקודשת, כמו שאמרנו כבר כמה וכמה פעמים, היא ידע מתקדם של הבנת המציאות. וכשאנחנו מקעקעים ומקעקעות את הגיאומטריה המקודשת על פני הגוף שלנו, זה ממש להחזיר רסיסי נשמה הביתה ולהרגיש איך אנחנו באמת מהדהדים ומהדהדות את התבניות האלה בכל ממד אפשרי בתוך עצמנו, מהמיקרו אל המקרו. וכאן אני מראה בחור מקסים שקעקענו לו את תבנית פרח החיים, והייתה כאן עבודה מאוד מאוד משמעותית, גם עם זיכרון של אנשים קרובים שכבר לא איתנו, שעברו לממד אחר, שהם כבר לא בין החיים, ואיך באמת אנחנו יוצרים ומתחזקים את הקשר הקמאי הזה עם נשמות שהם כבר לא איתנו. וגם הייתה כאן עבודה מאוד מעניינת מבחינה אומנותית, צורנית, עם פרח החיים, איך לשלב את כל העושר הזה שקיים בתוך פרח החיים מבחינה צורנית ולגלם אותו בתור משהו באמת ססגוני, אינסופי, עשיר, כזה שאפשר לחקור, forever and ever.